חמישה חודשים, תדמיינו, במנהרה, אנשים מבוגרים, במנהרה אני ראיתי את התמונות, ואומרים לי, תגידי תודה. עכשיו אמרו לי, באתי עם, עם חולצה, הופקר ונרצח. עכשיו אני רוצה שמישהו יגיד לי פה שהוא לא הופקר ונרצח. מה לא נכון בחולצה הזאת? אבל לא נתנו לי להיכנס כי זאת התרסה. הופקר ונרצח. זה מה שקרה לשישה אלה, לשישה הצעירים שהיו במנהרה, לאיתי סבירסקי, ליוסי שרבי. והבטיח לי ראש הממשלה לכולנו בפגישה הראשונה בנובמבר, עוד לפני העסקה הראשונה, אל תדאגו, אמר לנו, לא מפציצים איפה שיש חטופים. והאמנו. האמנו כי זאת המדינה שלנו, וזה ראש הממשלה שלנו. אותי חינכו להאמין לראש הממשלה, אפילו שלא הצבעתי לו. אבל הוא לא מגיע לנירוז. הוא גם 10 חודשים לדעתי לא אמר את המילה קיבוץ. הוא אמר יישובים בעוטף. אני לא רוצה להרגיש אזרח סוג ב' שלא דואגים לו, וככה אני מרגישה. הופקרו ונרצחו, וזה מה שזה היה. אז השומר פה הנחמד אומר לי, אמרתי לו, הוא הופקר ונרצח. אז אמרתי לו, אני לא יכולה לבוא עם חולצה של תחזיר אותו הביתה, כי החזירו אותו, אבל כגופה. אז הוא אומר לי, תגידי תודה. אז אני אומרת תודה לחיילים ש20 מטר חפרו באדמה ועמלו קשות להיכנס למנהרה הזאת והוציאו משם 6 גופות וחיפשו עוד גופה ולא מצאו וחיפשו שם עוד למעלה מ24 שעות עוד גופות ולא מצאו. להם אני אומרת תודה. אבל לממשלה אני לא אומרת תודה.